בית הספר האידיאלי מוגש על ידי ארנון כץ, איריס תלמי, חגית כהן, גידי ארנהלט. בית הספר האידיאלי שלנו נובע מתוך ערכים. הוא בא על מנת להגשים חזון. חזון שבו האדם והקהילה הם ערך מרכזי, ואשר מביאים לעולם אהבה, אכפתיות ושיתוף פעולה. לנו יהיה טוב, כאשר לקהילה ולאנשים מסביבנו יהיה טוב. מתוך החזון נגזרות המטרות שלנו. בית הספר יפתח ויחנך תלמידים בעלי ערכים. תלמידים שמתלהבים מעצם הלימודים ומעצם הגילוי והחקר. תלמידי בית הספר מוכירים את ארצם, את מולדתם ואת המקום בו הם חיים. והם גדלים על מודעות ציונית ואזרחית, תוך מתן שוויון לכולם בכל תחומי החיים. תלמידים בבית הספר יקבלו בסיס לכבוד עצמי, וזאת על ידי מתן כבוד לזולת והבנת הערך של כבוד עצמי. אנו חיים במאה ה-21. בית הספר והתלמידים יהיו מודעים לאחריותם כלפי הסביבה כערך מרכזי של המאה הנוכחית. בית הספר יכשיר את תלמידיו לחיות בחברה רב תרבותית, חברה בה אנו חיים, תוך היותם אזרחים פעילים, מעורבים ותורמים בקהילה בה הם חיים. תלמידי בית הספר יתרמו לצמיחה בחברה, וזאת על ידי אהבה, קבלת האחר ומעורבות באירועי הקהילה. בית הספר שלנו יצמיח תלמידים סקרנים מבחינה אינטלקטואלית, תלמידים יצירתיים, עצמאיים במעשיהם, בעבודתם ובחקר הלימוד. השילוב של סקרנות, אינטלקטואליות, אהבת הסביבה, יביא את תלמידינו למצוינות ולמנהיגות בחברה. בבואנו לעצב את בית הספר, ראינו לפנינו את הילד הרך בגן החובה כראוי להתחיל ללמוד בבית הספר ולקבל את הערכים המוענקים על ידיו. הילד גדל ודמותו מעוצבת עד כיתה ט'. בכיתה ט' נוכל לשלוח ילד בוגר להמשך הלימודים בבתי ספר גבוהים. בית הספר האידיאלי שלנו יהיה פתוח לכל, ללא הבדל גזע ודת ומין. הוא יאמון על חוקי המדינה ויטמיע לתלמידים באופן דמוקרטי את חשיבות החוקים הנקבעים על ידי החברה וחוקי המוסר בראשם. בית הספר ישתף את המורים ואת התלמידים בבניית תקנון המכיל את האחריות המשולבת של בית הספר, המורים והתלמידים. התקנון יגובה על ידי תמיכת ההורים בילדיהם. בבית הספר תפעל מועצת תלמידים שתהיה בעלת סמכויות והשפעה בתחומים רבים, ואף על תכני הלימוד שמחוץ ללימודי הליבה, אותם אנחנו מאמינים שאסור ולא ניתן לשנות. מקצועות הלימוד ילמדו עד כמה שניתן מחוץ לכיתות, וזאת על מנת לעודד חקר ומפגשים עם הסביבה. המורה בבית הספר ישמש כמנחה אשר יעודד את התלמיד להביע מגוון דעות בכל תחום, ובלבד שיעמדו בתקנון בית הספר. בית הספר ישאף להגביר את הסמכות המורית. אחד הצעדים החשובים הוא לשתף את המורים בהכנת תוכנית הלימודים ומתן גמישות מרבית למורה
בדרכי ההוראה. המורה הוא הציר המרכזי של בית הספר, ולכן בית הספר יגבה אותו כסמכות פדגוגית ויחזק את הסמכות המורית. תפקיד המורה בבית הספר האידיאלי נגזר ממאמרו של הרפז, קהילת חשיבה. המורה ישמש כמנחה ויעודד את התלמיד לבצע חקר ולהעלות את השאלה הפוריה. לימודי הליבה, כפי שנקבעים על ידי משרד החינוך, יהיו בסיס ללימודים בבית הספר, אך יינתן למורים עידוד להרחיב את הדיסציפלינות המדעיות בהן הם מלמדים. לימודי הסביבה, האומנות, האזרחות ישלימו את מגוון המקצועות שהתלמידים לומדים בבית הספר על מנת להכשירם כאזרחים מובילים בקהילה ובסביבה בה הם חיים. כבר נאמר שההורים הינם חלק מבית הספר, ולכן בית הספר ישתף את ההורים במטרות, בדרכי הלימוד ובפרויקטים הקהילתיים אותו בית הספר מבצעים. בית הספר אינו ציפור מוזרה החיה לבד בעולם, ולכן נקבע מדדים לקביעת הצלחתו. בוגרי כיתות ט' עד האחרון שבהם ימשיכו בלימודיהם בבתי ספר גבוהים לפי בחירתם. בית הספר יהיה מצטיין בפעילות סביבתית וקהילתית, ויצוין לפחות פעם בשנה על ידי קהילה כמצטיין בתחום זה. ההצטיינות הקהילתית והסביבתית תתבטא על ידי פרויקט רחב היקף שמבוצע על ידי בית הספר לטובת הקהילה. תלמידי בית הספר הינם חלק מרכזי בהווייתו, ולכן בית הספר ישאף שלא יישרו ממנו תלמידים. 95% מתלמידי בית הספר יתמידו בלימודיהם עד תום כיתה ט'. עבודות המחקר של תלמידי בית הספר ישאפו למצוינות, והחל מכיתה א' לפחות עבודה מחקרית אחת תפורסם בהיקף ארצי. המורים שהינם הציר המרכזי של בית הספר יאהבו את בית הספר, יתמידו בעבודתם בו, ואחוז הפרישה של המורים לא יעלה על מחצית אחוז הפרישה המקובלת בבתי ספר אחרים בישראל. שביעות הרצון מבית הספר בקרב המורים, התלמידים וההורים תיקבע על ידי סקר משוב שנתי שיראה תוצאות שביעות רצון של מעל 85% מדי שנה. בית הספר שלנו ישתייך לזרם הפרוגרסיבי, מתוך המטרה לעודד צמיחה, לפתח את האני ואת העצמאיות, ליצור פתיחות ולחנך לשוויון הזדמנויות. בית הספר ילמד מתורת דיואי, שיטות ההוראה יתמכו בפתרון הבעיה בשלבים ובחינת התוצאות הצפויות. תפקיד המורה יהיה לגרות את הסקרנות של התלמיד, להרחיב את הידע, לחשוף את התלמיד לחדשנות. התלמיד יהיה אחראי על לימודיו שלו, ייזום ויפתח רעיונות חדשים. תכני הלימוד בבית הספר יהיו מגוונים, לימודי הליבה, מדעי החברה ומדעים מדויקים, כולם ילמדו בבית הספר האידיאלי שלנו, תוך כדי כך שבית הספר יקנה גמישות מרבית למורים ולתלמידים.